חברה שלי אומרת לי, ממי, אני נכנסת להתקלח. אמרתי לה, סבבה, היא אומרת לי, אבל יש סתימה בכיור באמבטיה. הגעתי לכיור באמבטיה, מה ראיתי? שערות. עכשיו, לא רואים שערות, רואים כיור מלא במים ושערה אחת על הבורג. ואז כל הדברים הופכים להיות קוסמים. גם אמרה לי חברה שלי באמצע ינואר, ממי רוצה להתקלח איתי? אמרתי, סבבה. לא ידעתי מה זה להתקלח עם בחורה. נשים, זה לא נקרא להתקלח איתכן. אתם מתקלחות, אנחנו עומדים בצד סתם, קופים מקור ככה. איזה כיף איתך ממש. נסעתי בכביש החוף ככה לבקר את ההורים סוף שבוע, אני נוסע בכביש החוף לכיוון נתניה, פתאום אני רואה שלט, פרחים 20 מטר. מכירים את השלטים האלה? עכשיו בינינו, פרחים 20 מטר, זה לא עצים? תותי 200 מטר, אמרתי איפה מגדלים אותם, יאללה. אני ממשיך לנסוע, אני רואה פתאום את ידידה שלי, אמרתי נעצור לה, עצרתי לידידה שלי. ואם אתה נוסע עם ידידה ברכב, ואתה שם לה את היד על הרגל, מצלמה, תורידו רגע את היד על הרגל, אם אתה שם את הרגל שלך על היד של הידידה, את היד שלך על הרגל של הידידה, היא עדיין ידידה שלך, נכון? אבל ברגע שאתה מזיז את האגודל ככה, היא כבר לא ידידה, נכון? האגודל הזאת שוברת ידידות, נכון? זה כאילו, מה העניינים? בסדר. ועכשיו? גבר, אם הוא שם את היד שלו על הרגל של בחורה בדייט, והוא צריך להעביר הילוך, הוא בחיים לא יזיז את היד הזאת, נכון? הוא יעדיף לעזוב את היגל, נכון? לכוון את המראה עם הרגל, אם אנחנו כאילו עד הסוף. הכל באגודל.